יאללה, שאלות מטומטמות מרעיונות עבודה, למה שואלים אותם, מדוע שנקבל אותך לעבודה אצלנו? שאלה, אני מדבר בתור מעשי, כן, שאלה שבודקת את הביטחון העצמי של הבן אדם. לצורך העניין, מדוע שנקבל אותך לעבודה שאצלנו? אני מוכשר, אני פה, אני שם, בלה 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 בלה. ובכל מקרה, בכל השאלות מהסגנון הזה, הייתי עונה או את האמת, או פאקינג, אני לא מבין מה אתה רוצה ממני, בואו תסביר לי מה הפואנטה. אני מאוד מעריך כנות ברעיונות עבודה. מי האדם המתאים? כן, בלה בלה בלה. מה החולשה הגדולה ביותר שלך? אנחנו מצפים לראות חולשה אמיתית בתור מעסיקים. אם אתם קרציות, ואם אתם מתלבשים על בן אדם, ואם יש לכם יחסי אנוש פחות טובים או יותר טובים, או אם אתם לא מספיק מקצועיים בתחום שאתם הולכים אליו, אנחנו חייבים לדעת את הדברים האלה מראש, אוקיי? אני מעריך הרבה יותר כנות, ואני אגיד לכם משהו אפילו יותר מזה, אני מעריך בן אדם שיש לו את המעטפת הכוללת בתור אישיות, ולקחתי כמה עובדים כאלה בתור אישיות, והמקצועיות קצת חסרה לו, כי את המקצועיות, אם יש לו תשוקה ויש לו רצון והכל, הוא ילמד אותה. הוא ילמד אותה והוא יעשה הכל גם מעבר לשעות העבודה בשביל להיות תותח במה שהוא עושה, בעבודה עצמה. וזה קרה לי כבר עם כמה עובדים. אין פה חוכמות, חבר'ה. חולשה זה סיפור אמיתי, תנו חולשה. איך אתה רואה את עצמך בחמש שנים הבאות? זו שאלה מצוינת, לדעת אם הוא רוצה, אם הוא בחור שמשתקע. בעבודה אחת או לא, מה הוא רוצה לעשות, מה השאיפות שלו, האם אנחנו רוצים בן אדם כזה, שמחר בבוקר לצורך העניין ייקח אותנו בשביל חברה אחרת, או ירצה לגדול עם החברה, או מה הבן אדם הזה מחפש בחמש שנים הקרובות. אפילו אם הוא יגיד, אם זה בחור רווק, הוא אומר, אני מתכוון להקים משפחה, וזה, אתם יודעים שהוא יהיה איתכם לאורך זמן, לפחות בתקופה הקרובה. מה הבוס האחרון שלך אומר עליך? שאלה טובה מאוד. כמובן, תמיד, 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 תמיד עדיף להגיע עם כמה טלפונים ממליצים. לא תמיד המעסיק יבדוק אותם, אבל המעסיק בהחלט יבין שמדובר פה באנשים שדיברו איתם לפני. אז אני יכול להגיד לכם את הדבר הבא. תגידו את מה שהבוסים אומרים. הוא משגע את התחת, אבל הוא עובד מקצועי. יש לו דרך לעשות, אבל הוא בן אדם מדהים. תגידו, אל תתביישו, וזה אולי הדבר הכי טוב. מה הייתה המשכורת האחרונה שקיבלת? אני שואל את זה אחרת, אני שואל לגבי ציפיות שכר. מה הציפיות שכר של בן אדם? לפעמים זה מתאים, לפעמים זה לא. צריכים לבדוק את זה בעצמכם, וצריכים לדעת האם הבן אדם שעומד מולכם באמת מתאים למשרה. זה היה לגבי משכורת האחרונה שקיבלת, לגבי ספר לי מעט על עצמך, זה לראות איזה דגשים אתה נותן ברעיון העבודה, על מה אתה נותן יותר משקל, על זה שאתה איש משפחה, על העבודה הקודמת, על הזוגיות, על המשפחה האישית שלך, על תחביבים. מה הפרונט, איך אתה מגדיר את עצמך, ולכן מה הסדר העדיפויות שלך בחיים? על תחביבים? למה אתה המועמד המתאים? זה נטו עניין שיווקי. כלומר, למה אני הכי טוב? כי אני משוכנע שיש לי כך וכך, כי יש לי ניסיון בכך וכך, כי כבר עשיתי זה וזה, ואני רואה שאתה משרד קטן, ואני רוצה לפתח פה ופה, כי אני התנסיתי כבר בכך וכך. זה אחלה. אחלה. אני, כמובן, אי אפשר להשוות את עצמי לאחרים, אבל עדיין. כלומר, לדעתי, זה מתאים כי... יש פה את שאלה 8, לא היית בעל חיים איזה חיה היית? זה... כתבו פה במאמר, הייתי תורף כלשהו, אולי זאב. לדעתי, זה פאקינג שטויות. זה תלוי במי אתה. אם אתה, לצורך העניין, איש שירות, אז רך. אם אתה איש מחירות, אז יותר רעב, יותר אגרסיבי, יותר אסרטיבי. זה פה תלוי מאוד בתפקיד שאתם פונים אליו, ותלוי לאיזה חיה אתם באמת מתחברים. לאילו חברות מלבדנו פנית, זה פאקינג לא רלוונטי. כאילו, אם אתם רוצים תודיעו, אם לא, לא. וזה לא עניין איזה חברות, האם היו לך הצעות נוספות, זה אולי רלוונטי.
עד כמה אתה רוצה את המשרה, שאלה מצוינת, לדעת כמה בן אדם רעב ורוצה להתחיל, אחלה שאלות. כאילו, הרוב פה שאלות טובות, ואני אגיד לכם בתור מעסיק, אני ממליץ לכם, בתור מעסיק, תשאלו את השאלות האלה, בתור עובד, תגיעו מוכנים לשאלות האלה. כי להגיע לא מוכן, אז אתם תגידו את האמת בשיא האמת, ולפעמים אתם תתפסו במער עומכם. אז אני ממליץ לכם בחום, תנו בראש, אוקיי? זה הנאו סנסור של פודקאסט, אני שר ברם, שמחתי לעזור לכם, אם יש לכם איזשהם שאלות, מענות, טענות, מוזמנים לשלוח לנו באינפו, שטרודל, nowsensorship.com, או לתת לנו פה תגובות ושיתופים וסאבסקרייב ולייקים למטה, אם יש לכם איזושהי עצה שאתם רוצים לקבל, advice, שטרודל, nowsensorship.com, דרור עובר על העצות וכותב את כולם. מעבר לזה, נהניתי אתכם מאוד, ושיהיה לכם המשך יום מקסים, אוהב הרבה, סער.